נפתח קודם כל ב... בעל אכסניה פה. ימי ניסן, ימים של התחדשות, ימים של עלייה. היינו בתורה שיעקב עלה בבית הלבן די ניסה אישה. כתוב בפסוק, ויער הנה באר בשדה, והנה שם שלושה עדרי צאן רובצים עליה. כי מן הבאר ישקו העדרים. הרועים רוצים להשקות את הצאן. למה לא יכולים להשקות את הצאן? כי יש אבן על פי הבאר, והאבן גדולה על פי הבאר. ממשיכה התורה ואומרת, ונאספו שם כל העדרים וגללו את האבן מעל פי הבאר וישקו את הצאן. אומר רבנו יוסף חיים דבר נפלא מאוד. ידוע שבכל חומש בראשית שהתורה מזכירה באר, אומרים בדרך הדרש, באר זה תורה. באר זה מקום של תורה, שהרי באר זה מקום של מים, ואין מים אלא תורה. ככה אנחנו רואים במלחמת אברהם אבינו עליו השלום, שיצחק עם הפלישתים, כן, נלחמו על הבארות. למה? הבארות מרמז על תורה, על מקום של התכנסות, לכנס את כל הציבור כדי להיות ביחד וללמוד תורה. בא יעקב וראה את הבאר, מקום של לימוד תורה, שהוא סגור. והאבן הגדולה על פי הבאר, האבן סימן ליצר הרע. ובאים הרועים ומחכים עד שיתאספו כולם ביחד בכדי להרים את האבן וללמוד תורה. כיוון שיש את הביחד, יש את ההתכנסות, יש את ההתאספות, זאת אומרת, ואז גללו את האבן מעל פי הבאר. זאת אומרת, שרוצים להתגבר על האבן שהיא היצר הרע, צריך להתכנס בבאר, במקומות שעוסקים שם בתורה. ואתם ברוך השם זכיתם. אתם לא יודעים מה הולך בכבישים. אי אפשר לזוז. וברוך השם פה, זה הבאר. באתם לבאר, התכנסתם לשאוב תורה. אז ישר כוח פה לכל בעלי האכסניה למארגנים, ולכל אחד ואחד מכם שבימים האלה בא לעסוק בתורה. אני רוצה היום לדבר קצת עניין של מצוות צריכות כוונה. הגמרא במסכת ראש השנה, כ"ח עמוד א', שם מדברת, שלחו להבוא את שמואל. שלחו חכמים להבוא את שמואל, אכל מצה, כפרו גויים, ואכל מצה יצא. מה זה? איך כפרו גויים, אכל מצה יצא? איפה הכוונה? אדם שבאו גויים, הכריחו אותו לאכול מצה, יצא. ככה אומר אבות שמואל. לא אכל שם לשם מצווה. לא אכל לשם מצווה ויצא ידי חובה. זאת אומרת, אומרת, ממשיכה הגמרא, התוקע לשיר, יצא. כלומר, מי שתוקע עכשיו לשורר, לא נתכוון לשם מצווה, יצא ידי חובה. כתוב, יום תרועה יהיה לכם. אף על פי כן, יצא. מה, אז הוא מנגן עכשיו שר שירים עם השופר, יצא ידי חובה. שואלת הגמרא, פשיטא, למדנו כבר מכפרו גויים, אכל מצה, יצא. שכפרו אותו לאכול את המצה, יצא. אז למה אתה בא עכשיו ואומר לי גם, אז ודאי שגם אם המצוות אינן צריכות כוונה, אז גם פה, כשאני משורר עכשיו, שומע כל שופר, דרך שירה יצא ידי חובה. משמע,
שמצוות אינן צריכות כוונה. רב זרע אמר לשמיה בהמשך הגמרא, איגבון ותקע ותקע לי, תכוון ותקע לי. כלומר, שצריך פה כוונה. מתרץ את הגמרא, אומרת, מה זה, לשמואל יש פה דין מיוחד? באכל מצאה, אולי יש לו פה איזה דין מיוחד, שאם הוא אכל מצאה, בגלל שהוא הרגיש, בגלל שהוא בלע, יצא. אבל לפי רבי זירא, שאומר לו תכוון ותתקע ותתקע לי, אז הוא לא יצא. משמע שלאכילת מצה יש דין מיוחד, ולגבי שמיעת שופר, אתה לא יכול לצאת. למה? כי התורה הגישה, זיכרון תרועה יהיה לכם, זיכרון תרועה שמשמע שיש פה עניין של מחשבה, ואם יש מחשבה, כן? אם אתה לא מתכוון, אתה לא יוצא. בכל המצוות, כן? אז לדעת, רבי זעירה, מצוות צריכות כוונה. אם ככה הגמרא, יש מחלוקת בגמרא בין אבו עד שמואל ורבא שסוברים שמצוות אינם צריכות כוונה, לבין רבי זעירה ששובר שמצווה צריכות כוונה. למה אמר לו תכוון תוציא אותי ידי חובה? תניא נמי אחי לאחר מכן רבי יוסי אומר תשמע, שומע ולא התכוון ולא התכוון, מתכוון משמיע ולא מתכוון, לא יצא. מה צריך? שומע או משמיע. ברגע שאני שומע או משמיע, רק אז יצא ידי חובה. אז אם ככה, אדם שתוקע על השיר, לא יצא ידי חובה. למה? אין פה כוונה. על מה אתה תוקע? סתם אתה תוקע בגלל שיר? אין כוונה, לא יצאת ידי חובה. אז אנחנו רואים שיש פה מחלוקת גדולה. בא הרמב״ם בפרק ו' בהלכה ג' ובהלכות תקיעת שופר בהלכה ב', מביא את שני הדברים האלה להלכה. הוא פוסק שבהלכות חמץ ומצה, אכל מצה בלא כוונה, כגון שאנסו לסתיר או גוי, יצא. ובהלכות שופר מתכוון שומע לצאת ידי חובתו, שומע או משמיע. אם מתכוון רק שומע לצאת ידי חובתו ולא משמיע, ואז צריך את שניהם ביחד, שמיים, שומע או משמיע, יחד מכוונים. אם ככה, יש סתירה ברמב"ם. הרב המגיד וגם הבן שלו רבי אברהם בן הרמב"ם מביאים את הסתירה הזאת. אומר הבן של רבי אברהם, נתקשיתי לאחר פטירת אבא מרי, איך על הסתירה, למה פעם אחת אכל מצה יצא, ופעם שנייה לגבי תוקע שופר, אם לא היה שומע או משמיע, יצא ידי חובה. והרב מגיד אותו דבר. ושניהם התירוץ זה. מה הרב מגיד אומר? נראה שרבנו הרמב"ם מחלק בין מעשה שעושה בעצמו לבין דבר שבא ממילא. כשאדם עושה מעשה בעצמו, אני אכלתי את המצה. זה שלא התכוונתי, עצם המעשה עצמו, יצאתי ידי חובה. אבל דבר שבא ממילא, דבר ש... אני צריך, שמעתי תקיעת שופר, אבל לא התכוונתי, או שהוא לא כיוון לצאת, במצב כזה אתה לא יכול לצאת. במצב שבא ממילא, אתה חייב את שני הצדדים. כי בלי כוונה, אני לא מקיים את המצווה. אם ככה, לגבי שופר, המצווה היא השמיעה, יום תרועה יהיה לכם. זאת אומרת,
גם אם התוקע ישים עכשיו קל באוזניים, הוא יכול להוציא אותי ידי חובה? הוא יכול להוציא אותי ידי חובה? הוא לא יכול, הוא לא שומע. למה חירש לא יכול להוציא ידי חובה? הוא לא שומע את עצמו. אז איך הוא יכול להוציא ידי חובה אדם שהוא לא שומע? אז צריך ששניהם, הוא שומע וגם שומע, ביחד מכוונים ואז יוצאת ידי חובה. מה שבה אנחנו רואים שלעניין של מעשה, אפילו שלא התכוונת, אבל עצם האכילה יצאת ידי חובה. אותו דבר לגבי תפילה. היא לא כיוונה לצאת ידי חובה. בטבלה, יצא. אדם קורא קריאת שמע. לא כיוונתי בקריאת שמע לצאת ידי חובה. לא בפסוק הראשון, תכף נגיע לפסוק הראשון. יצאתי ידי חובה. אבל בתוקע, בקריאת מגילה, שאני צריך לשמוע, אז אם לא כיוונתי, ואם השליח ציבור לא כיוון להוציא אותי, לא יצאתי ידי חובה. וזה התכוון הרמב״ם, וזה הרב המגיד, וזה בדיוק רבי אברהם בן הרמב״ם. מה שהרמב״ם מתכוון, זה בדבר שיש בו מעשה, לא צריך כוונה, צריך כוונה, אבל בדיעבד יצא. ובדבר שאין לו מעשה, שבא ממילא, שאני צריך לשמוע, פה חייב אדם, כן, לכוון, משני הצדדים חייבים לכוון. מחלוקת גדולה בראשונים, האם מצוות צריכות כוונה או לא? רב שירה גאון, רבי גאון, הרזה, הרשב"א, הראה, סוברים שמצוות אינן צריכות כוונה. אורחות חיים, רמב"ן, רבי ישעיה מיטראני, סוברים שמצוות צריכות כוונה. מרן, בסימן סמך, בסעיף ד', הביא יש אומרים ויש אומרים, וכן ההלכה. יש אומרים שמצוות אינן צריכות כוונה, ויש אומרים שמצוות צריכות כוונה, וכן הלכה. זאת אומרת שדעת מרן, מצוות צריכות כוונה. בא מגן אברהם בשם הרלב"ז, רוצה לחלק. אומר, יש הבדל בין מצוות דאורייתא למצוות דרבנן. בדאורייתא צריך לכוון. בדרבנן, אם לא כיוון יצא. להלכה, יש בכמה מקומות ראיה ממרן, שגם בדרבנן חייב כוונה. מרן בסימן לשיוטי צעיפי, מרן בסימן תו קורפי תה צעיפתי, שם מה הוא כותב? ברשיוטי לגבי אדם שצר לב הלאה בקטע גומל. אני רוצה להוציא מישהו ידי חובה. מרן כותב שצריך להשמיע, והוא צריך לכוון, לצאת ידי חובה. בקטע גומל זה דרבנן. אותו דבר בתוקע שופר. צריך כוונה. אתה רוצה לצאת ידי חובה? אני מתכוון להוציא אותך, אתה תתכוון לצאת, ורק אז אתה יכול לצאת. מה שמע ממרן? שגם בדרבנן חייב כוונה. המשנה ברורה בסימן סמל, סמל בסעיף ד', קודם כל מביא את העניין של איזה כוונה אני צריך. מה הכוונה שאנחנו צריכים? עשור, קודם כל, את ציווי השם. כן, אדם רוצה לעשות את ציווי השם. וצריך כוונת הלב. כשאדם בא לקיים מצווה, צריך כוונה. היום, יש לנו בעיה. אין לנו יישוב הדעת. למה מרן כותב בסימן קוף א', בסעיף א', כשאדם צריך לכוון בערות, ואם לא כיוון בערות, מרן דעת מרן צריך לעזור ולהתפלל. אומר הרמה שמה, זה לא יעזור. הוא יחזור עוד פעם להתפלל. הוא יכול לכוון? איפה הוא יכוון? הרי שלא יהיה לו מקום שלא יחזור. אבל דעת מרן, מצוות צריכות כוונה.
אנחנו צריכים לכוון. אז איך אנחנו עכשיו מסדרים את העניין הזה? איך אנחנו מביאים את עצמנו לידי כוונה? הדבר הוא לא פשוט. הגמרא ממשיכה. למה בגמרא בראש השנה מדברים על כפור פרסיים? הריב"א רוצה להגיד שהפרסיים, כן? הגמרא אומרת, יש חלק אומרים גויים. זה גויים. אבל משמע שהפרסיים היו, איך הוא אכל מצה, יצא. מה עם הסבא? לא הסב, איך יצא? אז הריב"א אומר משמע שהם היו מסבים. אז הם נתנו לו לאכול מהסבא. אבל זה לא אם הם גויים, אז איך הוא יצא ידי חובה? אז הר"ן והר"א מביא עוד פלפולים שם לגבי האם יצא ידי חובה, כי אם אדם עכשיו, הוא חשב שזה בכלל, זה לא פסח. הוא לא חשב שזה מצה, הוא חשב שזה בשר. מה, יצא ידי חובה? בתפעיני סעיף ד', הוא יצא ידי חובה במצב כזה. למי? למה אתה אמר מתלונן עצמו כוונה? משמע כן יצא. אבל אם צריך כוונה, אז זה קצת בעיה, כי הוא אכל את המצב. אבל אנחנו, יש לנו כלל, החיי אדם. הרב עובדיה יוסף זכות ברכה, מביא את הכלל הזה, בגלל שאנחנו לא יכולים לכוון היום, לא שלא יכולים, אנחנו... קשה, כל... מה שקורה עם כל הטרדות של האדם, הוא לא בא תמיד טרוד, אדם טרוד. אז אנחנו סומכים על חיי אדם. חיי אדם, עצם זה שאני עושה מעשה, עצם זה שאני קורא קריאת שמע, גם אם לא כיוונתי יצאתי. עצם זה שאני נותן לולב, גם אם הראש שלי לא פה עכשיו, נתתי את הלולב, המעשה הזה שאני עושה, יצאתי ידי חובה. אבל אנחנו רואים... מה? קריאת שמע. אני חושב שלא כיוונת בפסוק... לא, פסוק ראשון, זה מרן כותב בסימן סעיף ה', שם ודאי שלא, שם אפילו אלף פעם תחזור, למה? יש שם עניין... שופר יש לו מעשה, תמיד יש לו מעשה. שופר איזה מעשה? אתה לוקח. אתה שומע? לא אתה תוקח, אני צריך לשמוע. לא, שמע. אז אני לא עשיתי מעשה. בקריאת שמע, פסוק ראשון, יש משהו אחר. הפסוק ראשון, או אדם, יש פה קבלה במלכות שמיים. אם בקבלה במלכות שמיים, זה מראה מפורש, לא כיוונת, תחזור. אלף פעמים צריך לחזור. אבל המעשה זה נטילת גולב, מעשה זה קריאת שמע שאתה קורא, כן? זה מעשה. זה מעשה. אז אנחנו רואים, רבותיי, שגם במצוות דרבנן צריך כוונה. העניין של שומע ומשמיע, שומע כעונה, יש בזה הרבה בעיות. מה זה בעיות? שליח ציבור, יש לו משקל כבד. למה יש לו משקל כבד? הוא צריך לכוון בהרבה מאוד מקומות. הרב עובדיה והרב יצחק אומרים עכשיו, אדם איחר לתפילה, והוא נכנס בדיוק מתי? חזרת הש"ס, לא הרבה. חזרת הש"ס. עכשיו, מה עם קדושה? הוא שומע עכשיו קדושה. האם הוא יעצור או לא יעצור? הוא באמצע עמידה. אם השליח ציבור בקי בהלכות, אז הוא יודע שהוא צריך לכוון. ואז האדם הזה שמתפלל עמידה, יעצור. ויכוון מדין שומע כעונה. שומע, אני מקשיב. מרן בסימן קד"ד, סעיף ז', מביא שם מחלוקת גדולה בבית יוסף.
המחלוקת בין רבנו חננאל ורש"י נגד רבנו תם ורי. רבנו חננאל ורש"י אומרים שומע כעונה, משמע לא עונה ממש, כעונה. רי ורבנו תם, אם אני שומע, שומע כעונה, זה עונה ממש, משמע יש פה הפסק. הראש ורבנו יונה, רבנו יונה כותב, איך אנחנו מרגישים את עצמנו בין הערים האלו? תוספות אומר, המנהג היום כמו רש"י, כמו רבנו חננאל. שמה? כמו לרבנו רוחם, סליחה. שמה? שומע כעונה. משמע, לא עונה ממש, וזה לא הרבה הפסק. אבל, מתי זה לא הרבה הפסק? כשהשליח ציבור מכוון. כשהשליח ציבור הוא יודע מה הוא עושה. אבל אם השליח ציבור עכשיו, הראש שלו בכלל בעננים, אז באדם הזה עוצר עכשיו לקדושה, אז אין לו מה לעצור. שימשיך הלאה. שימשיך הלאה. זה אחד הדברים. דבר שני, איפה? השם אלוקיכם אמת. איך להשלים לרמה חברים? אם השליח ציבור הזה בקיא בהלכה ולומד הלכות כל יום, אז אתה יכול לסמוך עליו שהוא אומר השם אלוקיכם אמת, ולצאת ממנו איזה חובה. אבל אם אתה יודע שזה לא שליח ציבור, מי יודע מה בקיא, אל תעצור. ככה אומר הרב, לא לעצור, תמשיך. אז אם ככה, גם פה יש משקל כבד לדבר הזה. דין שומע כעונה, מצוות צריכות כוונה. כל הדברים האלה זה דברים שביום יום שלנו מדי רגע רגע. אדם מתפלל 3 פעמים ביום. אז איך אדם מגיע לתפילה? אחד הדברים, יש לאדם מתנגד בטבע. אחד המתנגדים לו בטבע זה היצר הרע. והיצר הרע, רק ניתן לו פתח קטן, הסיפור הוא כבר אבוד. מכירים, היה איזה עשיר גדול, אבל היה קמצן. הוא היה אוכל רק בסעודות מצווה. איפה שיש סעודת מצווה הוא הולך. היה ישן בתחנת אוטובוס. אף אחד לא רצה להתחתן איתו. אבל הוא הלך לאיזה שטחנים. אז אמרה לו, תשמע, איך תקנה קודם כל בית? מי יגור איתך בתחנת אוטובוס? טוב, הלך לאיזה שכונה יוקרתית, בשכונה הזאת הוא רואה איזה בית, אמר, זה הבית הזה נראה לי, הלך, דפק בדלת, אמר לו, שלום, אני מעוניין לבנות את הבית הזה. אמר לו, באמת? אמר לו, כן. אמר לו, כמה אתה מוכן לשלם? אמר לו, לשלם כמה מאות אלפים. אמר לו, מה? אתה חושב שהבית הזה שווה מאות אלפים? זה בית של מיליונים. הוא אומר לו, זה מה שאני מוכן לשלם. הוא אומר לו, טוב, אז אני לא מוכן למכור. והוא מתעקש איתו. אומר לו, תשמע, אתה יודע מה? בוא, מסמר כזה קטן בקיר, אני אקע, נשלם לך כמה מאות אלפים. אמרו לו, באמת? אמרו לו, כן. ישר עשה איתו זיכרון דברים. עשה איתו זיכרון דברים, לקח פטיש מסמר, דפק אותו. זה הלך. אחרי כמה ימים הוא מגיע. אמרו לו, שלום, באתי לתלות כמה דברים על המסמר. אמרו לו, בבקשה, זה המסמר שלך. טוב, וכמה ימים הוא מגיע עוד פעם. אז באתי לסימון כמה דברים. אמרו אותו, ככה. פעם שלישית הוא בא עם גדים עם ריח, לא חיפש אותם לא שום דבר. אמר לו, תשמע, קח את המסמר, אני לא רוצה. אמרו לו, זכרון דברים, איך אתה? שילמתי לך כסף. העשיר הזה, בעל הבית, לקח אותו לבתי משפט. בסופו של דבר הבעל בית הזה התייאש.
אמר לו, קח את הבית, תעזור אותי. זה היצר הרע, רבותיי. אנחנו נותנים לו קודם כל פתח קטן. פתח קטן, כנס עם הטלפון לבית כנסת. מה יקרה? לא יקרה כלום. כנס איתו, שים אותו על שקט, על לטת. באמצע העמידה, נגמר התפילה. איך יהיה לנו כוונה? איך אנחנו יכולים לקוון בצורה כזאת? אבל אני כבר עושה, בטח ההוא יקשר אליי, אשתי בטח רוצה עכשיו מה שאני אביא לה מהסופר, הילדים, מהעבודה, נגמר התפילה, אין כוונה. למה נתתי לו פתח? איך אתה נתן לו פתח? ברגע שנתנו לו פתח ליצר הרע, ברגע שנתנו לו פתח, אז הסיפור גמור, רבותיי. ניתן לו רק להיכנס, ואז הוא מתחיל, ואין לזה סוף. אין לזה סוף. אם אנחנו לא עוקרים אותו, אז אנחנו בבעיה גדולה. וכל עניין הכוונה בתפילה, כל עניין הכוונה במצוות, כל זה מתחיל כשאדם יש לו יישוב הדעת. וליישוב הדעת מגיעים על ידי זה שלא מכניסים יצר רע איתנו. על ידי שאנחנו מנקים את עצמנו כשנכנסים לבית הכנסת, מנסים לשיעור תורה. אדם רוצה עכשיו ללמוד תורה, כל רגע יש לו טלפון. קומקום, אם אתה כל רגע תקבל אותו, איך יכול להגיע לרתיחה? איך יכול להגיע לרתיחה? אז אם אדם כל רגע באמצע שיעור, רגע, הלו, יוצא, נכנס, יוצא, נכנס, לאן אפשר להגיע ככה? פעם לא היה להם טלפונים, לא היה להם את כל היצר הרע הזה. היום יש לנו את כל הדברים האלה, מונעים מאיתנו להתקדם, מונעים מאיתנו לעבוד את השם כמו שצריך, מביאים אותו לתוך בית הכנסת, לתוך בית המדרש, לתוך שיעורי תורה, למה? ואחרי זה אנחנו מתפלאים למה אנחנו לא יכולים לכוון. צריך לעשות מעשה, רבותיי. זה אחד הדברים הקשים שהגיעו אלינו בדור הזה. יש לי ישיבת בין הזמנים, לבחורים. הם באים עם טלפון, אני לא מבין את זה, אני אומר להם למה. מי יחפש אותך עכשיו בטלפון? אמא שלך? היא יודעת שאתה פה. היא יודעת שאתה עכשיו לומד תורה. אתה בא מ-10 עד 1, והטלפון איתו. ילד בן 14. למה? אבל הוא רואה את אבא שלו. אז הוא לומד. יש לו דוגמה אישית. ולפני שאמרתי להם שלא נכנסים טלפון, גם עונים לטלפון באמצע בית הכנסת, באמצע בית מדרש, באמצע לימוד. ילד בן 13-14 עונה לטלפון. איך יכול להיות דבר כזה, רבותיי? היום בא אליי, ברוב חוצפתו בבוקר, בא אדם מטריד לבית הכנסת, ואני אצלי בבית הכנסת, לא נותן לי להיכנס עם טלפונים. אני נלחם עם זה מדי יום ביומו. דיבורים בבית הכנסת וטלפונים בבית הכנסת, נלחם כל רגע ורגע. מי שלא רוצה לעבוד, לא, אל תתפלל פה. גם אין אוכל ואין שתייה אצלי בבית הכנסת, אין. יש למטה בית קפה, תלך שם. פה
ללמוד תורה, באת להתפלל, נטו. ברוב חוצפה, אדם בא להתחיל, עונה באמצע השמירה. אמרתי לו, מהר, חוצה. מה זה? וזה לא בא ברגע אחד, רבותיי. אבל צריך לעשות את המעשה הזה. להוציא אותו החוצה, לא להיכנס, לא לענות. אנחנו נותנים דוגמה לילדים שלנו. לא פלא שמדברים, לא פלא שמטיילים כל היום אחרי המידה. סיימת 18, ורגיל לשליח ציבור. פתאום אתה רואה אותם מטיילים. איפה אתה הולך? יש מרן מפורש, תעמוד. אתה לא יכול לחזור עד לשליח ציבור. אז אנחנו מטיילים. לאן? איפה אנחנו מטיילים? אין יישוב הדעת. אין יישוב הדעת. הולך, חוזר, הולך, חוזר. לאן אתה הולך? שב, תעמוד במקום. חזרת השץ. תענה כמו שצריך, ברוך ברוך שמו, אמן. אבל ברוך השם, אתם באתם פה לבאר מים חיים. מקום של תורה. נספר לי קצת על העבר שלי. אני הייתי כדורגן נבחרת ישראל. זוכר לי בפועל תל אביב. איך קוראים לכבודו? הסיתובי. הייתי מלך שערים של ליגת העל. נבחרת ישראל. וברוך השם, הבנתי את האמת. אז אני מכיר את כל אדם חושב, היום חושבים שכל האלה, אנשי הבוהמה, אנשים האלה שאור הזרקורים עליהם, חושבים שהם אנשים שיש להם הכל, הם שמחים, טוב להם. רבותיי, זה לא ככה. אני בגיל 9, שחקתי כדורגל. אני הכדור לא עזב אותי, לא עזב את הכדור מגיל 9. לא כמו הצדיקים האלה שבאים לבית המדרש לשמוע שיעורי תורה. אני, היה לי כדור ביד. לא ידעתי. למה לא ידעתי? בכלל לא היה לי בכיוון העניין הזה של תורה, מה זה תורה, מה זה שבת. הייתי, אבא שלי היה מכריח אותי לבוא לבית הכנסת ביום שישי, לכיפור. אבל לא, הייתה לי, לא עניין לי שום דבר. האנשים האלה, ויש לי הרבה חברים. זה לא כל כך פשוט, החיים האלה. והחיים האלה לא כל כך ורודים מה שאדם חושב. הכל בחוץ נראה הכל ורוד. אבל זה לא כך. יש הבדל בין שמחה של מה? יש שמחה של מצווה ויש שמחה של הוללות. מה ההבדל בין שמחה לאושר? מה ההבדל? שמחה, לא ראית את החבר שלך הרבה זמן. ראית אותו אחרי בירבת עליו שהחיינו, שמחת שמחה גדולה, הלך החבר הזה, השמחה הזאת, נעלמה. אושר זה דבר מתמשך. אושר זה דבר שאדם לוקח איתו, ואושר יכול להיות רק איפה?
רק ברוחניות, רק בשמחה של מצווה. כל אלה שנראים, זה ממש חולף, זה שמחה רגעית. הייתי בכל המקומות בחוץ לארץ, איפה לא? אבל אין לי את ה... לא היה את ה... את ה... איך אני אסביר לכם את זה, זה, זה... משהו שהוא חולף, עובר. נתתי גול, נגמר. יום ראשון, זהו. אבל כשאדם הוא בתורה, אדם כל הזמן קשור לתורה, קשור לבאר מים חיים, אז יש לו שמחה שהיא הולכת איתו, שמחה שנמשכת איתו. ואם אדם לא שם את עצמו במקומות האלה, אז החיים שלו לא חיים. החיים לא חיים. כי הבאר, המקום הזה שאתם שואבים בו את התורה, זה החיים האמיתיים. כל מה שיש בחוץ זה הכל אוויר. והייתי מלך השערים בליגת העל, ונתתי שיא של 4 גולים ב-13 דקות, ולגבי המדינה, ולנבחרת ישראל, אבל זה לא זה. חוץ מזה שאין ברכה בכלל ואין בכסף ששבא, כל מה שבא הולך, לא משנה איך הולך, וברוך השם שהולך, הלך כבר, לא הולך, הלך. אז אנחנו צריכים כל הזמן להתחזק, רבותיי, להבין שאין לנו שום דבר אחר בלי השם יתברך. וזה דבר שצריך עבודה יומיומית, רבותיי. רגע, רגע, שעה, שעה, אמונה בשם יתברך. ואנחנו נמצאים איפה? בחג האמונה. בכל חג וחג, אדם שואב את הכוח לכל השנה. סוכות, זמן שמחתנו. השמחה שאדם שואב בחג הסוכות, את השמחה לכל השנה, זה הזמן. שבועות, זמן מתן תורתנו. אדם רוצה תורה, שואב את זה בחג השבועות. היום אנחנו נמצאים בפסח. פסח זמן חירותנו. אדם רוצה חירות, זה הזמן. ועשיינו את ברכת מועדיך לחיים בשמחה ושלום. אנחנו רוצים לישא את הברכה איתנו של המועד, של החג לכל השנה. רבי צבי ברוידה, הסבא שלו, הסבא מיקל, היה מלך, והמלך הזה נתקע ביער עם כל העוזרים שלו. לא היה להם מים. ואז המלך חושב, הוא אומר, איפה המומחה? תביאו לי אותו. הביאו את המומחה. אומר לו המלך, אנחנו צריכים מים. תבדוק מה עושים. בדק המומחה, אמר לו, תשמע המלך, 3 שעות מכאן אנחנו על הסוסים, שם אנחנו מגיעים לאיזה עיר, שם אנחנו יכולים להביא מים. או 3 שעות חפירה באדמה, ואז אנחנו מוצאים מים. המלך חשב, חשב, הוא התחיל לחפור. חפרו 3 שעות והוציאו מים. שואלו את המלך, המלך, למה ככה? לא היה עדיף שנלך למלך המים, למה לחפור? אמר להם המלך, אנחנו, יש לנו את האפשרות. יש לנו את האפשרות, אבל מי שבא אחרינו, לא יהיה לו את האפשרות, אבל עכשיו יש פה נקודת ציון.
פה מים במקום הזה. זמן חירותנו מיציאת מצרים, תדבר בניסן, זה הנקודת ציון. תדבר בניסן, אנחנו שואבים חירות לכל השנה. ואין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה, רבותיי. ואדם צריך לנצל את הימים האלה. צריך לנצל את החג ואת המועד בשביל לישא את הברכה לכל השנה. אז ישר כוח לכם, רבותיי, עצם זה שאתם באים בימים האלה ועוסקים בתורה, הקדוש ברוך הוא ימלא משלות לבכם את תורה, והמארגנים האלה שזכותם תגן עלינו, ותמשיכו להדין תורה ולהדירה, שבעזרת השם יהיה חג שמח, מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון, זכו לשנים רבות, נעימות וטובות. עזר תקופה רבות.